המטרה של מצעד הגאווה, זה להראות שיש עוד סוגים בעולם, גם של אנשים, וצריך לבד כל אחד את המין שלו. המטרה היא להראות לעולם שאנחנו ליברליים, חופשיים. לא מעניין אותי שום דבר מה שמישהו עושה במיטה שלו, כל אחד חופשי לעשות מה שהוא רוצה. אבל למה צריך לנופף עם זה עם דלים ברחוב, זה אני עוד לא הבנתי. אני היום בעיקרון לא אכפת לי שיהיה לי גם שכן כזה, והוא שכן לכל דבר. להתגאות בעצמם, אני יודע. מה שהם, כאילו. אני לא תומך בזה, אבל לכל מי שאוהב את זה, שעשה את זה. אני חושבת שזה להראות שיש אנשים שווים כמו כולנו, והיות והם לא מרגישים ככה, אז הם צריכים לעשות משהו יותר קיצוני כדי שישימו לב. אני מניח שלהתגאות בעצמך במי שאתה, להראות את הגאווה, אבל אני לא חושב שאני הבן אדם הנכון לשאול אותו את זה. כי אני חושב שזה מפריד אותנו לסקציות. אני אוכל ללכת ו... להיות שלמה שלא יציקו לי. להביא לתודעה של האנשים, את האנשים שהם קצת שונים מהם ורוצים משפחות אחרות. באמת העניין של גאווה, להפסיק להסתתר ולהגיד זה מי שאנחנו. המטרה להיות חופשיים. לשמור על מסורת יפה של גאוות הקהילה הלהטבית. לדעתי, המטרה של המצעד צריכה להיות מאבק בדיכוי שהקהילה עוברת, וצריך להיות בסימן יותר מהפכני ויותר של דורש של צדק ושוויון ומשאבים עבור הקהילה.